מקווה מאוד שאני לא טועה לגביך. לא מחייכת עם שיניים, נכון? יופי. מחייך בלי שיניים, זה לא יפה. אנחנו צריכים לתלות פה את הפוסטרים שלנו, מרי. ממש פה. עוד יפה. לא אצטרך להחליף את הרגליים שלך. שלום לכם. שלום. שלום, יש לכם דקה? לא. כל טוב, ערב טוב. שלום לכם, ערב טוב. לא, ערב טוב. כן. כן. בואי נמשיך, בואי. תסתכלי למצלמה. שיפוצי, יש פה הרבה דברים. רמי קלאפ. יש פה... אני לא ידעתי שכל כך תוסס פה, כל כך מלא אנשים פה, מלא תנועה, מלא חשק. זה נותן לי הרבה מאוד אושר, הרבה מאוד תנועה, שאנשים יבואו להצגה שלי, ישמעו את הקול שלי ושל מרי. ידעו לאן אני הולך. מרי, איפה את? תסגור את זה. מרי! מרי! תסגור את המצלמה. תסגור.